מה הקשר בין החשמונאים, עז, וכוס הקפה שהוצאתי מהמכונה? במרד המכבים שפרץ בשנת 167 לפני הספירה, ניצחו החשמונאים את היוונים והמתייוונים. עם זאת, עדיין הייתה באזור השפעה של התרבות היוונית, וזו באה לידי ביטוי בשמות וסמלים. כאשר מלך ביהודה יוחנן הורקנוס הראשון, הוא רצה לסמל שפע והצלחה במטבעות שטבע. לשם כך השתמש בקרני השפע, זהו סמל יווני שמקורו בסיפור מיתולוגי, על כך שראש האלים זאוס גדל על חלב עז. קרניה הפכו למתנה מיוחדת שהאוחז בה יכול לקבל את כל משאלותיו. בתשעה בדצמבר 2007 הוכנס למחזור בישראל מטבע שני השקלים, או בסלנג שנקל. בצידו האחד, הספרה 2, ובצידו האחר, תבליט של רימון, סמל שפע יהודי, וקרניים, הסמל שהופיע על מטבעות הורקנוס. מותר להניח שיוחנן הורקנוס לא חיפש בוויקיפדיה ולא היה מודע למקור הפגני של הסמל. רבים טועים לראות בכל זה מעין הצלחה מאוחרת של המתייוונים. כמובן שזה לא כך. ההבדל בין זה לבין ההתייוונות לפני המרד הוא כמו ההבדל בין ללבוש ג'ינס ובין להתנצר. בא לי עוד קפה. יש למישהו שנקל?